שלום וברכה, אנחנו נמצאים פה ביישוב החדש, אביתר, לאחר הרצחו של יהודה, השם ייקום דמו, ובונים כאן שבת, היו כאן עשרות משפחות, מאות בני אדם בשבת, ואנחנו מתכוונים לבנות יישוב קבע. הציבור כולו נקרא לבוא ולחזק את המקום כדי שתהיה התיישבות אמיתית במקום הזה. האדמות הן אדמות מותרות בהתיישבות, אין סיבה לפנות את ההתיישבות הזאת, ואנחנו צופים שהמקום הזה יגדל ויהיה עוד יתד ועוד אחיזה בארץ ישראל, בשומרון, בגב ההר, ובעזרת השם, ברוכים הבאים לכולם, יזכו להרבה שמחה ונחת. שבוע טוב. אין הרבה מה להוסיף אחרי דבריו של הרב לבנון. קראנו בפרשת שבוע והולך לפיהם קוממיות, וחלק מהקוממיות שלנו, השקיפות הקומה שלנו בכל המצבים החומריים והרוחניים, זה גם הוודאות שלנו שהמקום הזה הוא שלנו על כל גבולותיו וכל מרחביו, וכחלק מההתבססות של הוודאות הזאת זה גם הקמת היישוב היקר הזה אביתר, שבעזרת השם עוד ייבנה ויכונן בצורה רשמית, ממלכתית. הציבור נקרא לבוא, לחזק, להתמלא בגאון השם אשר עלינו, ובעזרת השם יראינו השם נפלאות בימים הנפלאים האלה שאנחנו סופרים את ניצחון מלחמת ששת הימים, נחזור להיאחז ולהיאחז ולהתנחל בכל מרחבי ארצנו במהרה בימינו. אמן. אחרי רצח נפשע כזה אנחנו מצפים בממשלת ישראל שתורה לצה"ל לעבור להתקפה ולפעול כנגד הרשות הפלסטינית. צה"ל צריך לתת את הנקמה הצבאית, לתת את ההרתעה הצבאית, וזה אנחנו דורשים בממשלת ישראל. אנחנו כאזרחים צריכים להוסיף באור של בניין ארץ ישראל, גם ברמה האמיתית, כלפי שמיים, עם ישראל חזק והוא לא נשבר, איפה שבאו לקלקל אנחנו מתקנים, וגם כלפי הציבור שלנו וכלפי המנובלים הרצחנים, הרשות הפלסטינית, יש לנו מסר ברור, לא תשברו אותנו, עם ישראל חי, אנחנו ננצח. כולנו משבחים ומודים למשפחות היקרות ומעריכים את המשפחות היקרות שעלו לכאן, לאביתר, להקים יישוב בצמידות למקום הרצח. זו תשובה ציונית נכונה, זו תגובה ציונית הולמת. אנחנו קוראים לממשלת ישראל לאשר את הקמת היישוב הזה כיישוב מן המניין במועצה האזורית שומרון. אני קורא לכל אחינו בני ישראל, האנשים הטובים, אוהבי הארץ, אוהבי העם, לסייע, לתרום, לעזור בכל מה שאפשר, להקים פה יישוב שזה חשוב כשלעצמו, ולתת מענה נכון ואמיתי לרצח הנפשע הזה. עם ישראל חי.